בתרגיל הזה אנחנו נראה לכם איך לשפר את מצב הרוח ולהגביר אנרגיה ליום שלם בשתי דקות. לעשות היטב את הפרקסות האוזן בעזרת הגודלים באצבעות המורות לספור עד 16. לשפשף את האוזניים עם כפות הידיים 16 פעמים. לפתוח את האצבעות כמו מניפה ולסרק את הראש מהמצח לכיוון העורף 16 פעמים. רחיצת פנים. לשפשף את הפנים עם כפות ידיים פתוחות 16 פעמים. לשלב את האצבעות ולהניח אותן מאחורי הצוואר, להניח ראש אחורה, להרגיש התנגדות 16 פעמים. לאט. לשפשף את הגף התחתון עם כפות ידיים 16 פעמים. תרגילים של הסדרה מפעילים נקודות מאוד חשובות בגוף שמשפיעות על מצב הרוח. כל אחד יכול ללמוד את התרגילים האלה, ליישם אותם ולהשתכנע ביעילותם. מה שחשוב, לא להתעצל.